אני אגיד לך, אני אגיד לך מי אני... אני יכולה, אני יכולה, אני יכולה להגיד לך מי אני רוצה שתרקיד? קוראים לה אילנית, יא אורחים אילנית. היא מתקן לי בכל העניינים. ואני חוץ מלצעוק עליי ולהגיד למה את לא עושה ככה, למה את לא עושה ככה, אני רוצה שהיא גם קצת תחייך בגלל יקומי לרקוד. עכשיו, נכנסה לראש יעדים. אתה לא רוצה שאני אגיד? לא להיות עדין! אם אתה לא עדין איתה, אם אתה לא עדין איתה, אני לא עדינה עם בעלה. וואי, וואי, וואי. ואני הייתי כיס. סואבמנטה.